שלום לפרפר, כתבה ריקי זקן. מי עוד לא אמר שלום לפרפר? פרפר פרפרון, נעים לו פזמון, הגיע זמן שלום. מי עוד לא אמר שלום לפרפר? שיר לו שלום, כי לא מאוחר. על כתף יושב פרפר, לא חשוב אם חם, אם קר, הוא אומר אותו דבר. מרפרף ימין ושמאל, נעים מאוד, אומר שלום. מי עוד לא אמר שלום לפרפר? הגיע זמן השלום, כי נעים זה הפזמון.